כמו שאמרתי בהודעה שלי לפני, בוא נגיד, לא הרבה זמן, היו לי בעיות עם ההקלטה של הקרב עם ארקטוריה במשחק Dungeon of the Mad Mage שלי. לא היה אפשר לשמוע את הקולות של השחקנים, רק את שלי. בגלל זה החלטתי לחכות קצת, להקליט הסברים שחברו את החלקים שבהם השחקנים לא מדברים, וגם לאפשר לי לחתוך קצת את השבע שעות ששיחקנו למשהו קצת יותר מצומצם. אז הנה. וזה שמי שרואה את הוידאו רואה רק אותי, כי הגענו למסקנה שכדי להיות מסוגל להריץ את זה בלי שזה ייתקע ואני אתנתק, זה צריך להיות בלי שידור וידאו בשיחה. אז זה מה יש. החלטנו שהתקפות מבט עובדות דרך Wall of Force, כי אפשר לראות אחד את השני וזה לא בדיוק line of effect. Target, Sheer, One, Glare of Infinite Futility coming up. זהו, זה לא עובד בתור ריאקשן. זה היה מאוד 22. ספל DC, אוקיי, הנה זה. עכשיו זה נראה יותר נורמלי. אוקיי, אבל שיר נשאלה בכל מקרה, מה שגלר אוף אינפינט יוטיליטי עושה, כמו שאמרתי, you slip into catatonia as they face the truth at the end of all things. You are prone, paralyzed, save ends at end of turn, וזה כרגע. אני חושב שאתם לא רואים מה קורה לשיר במקרה הזה. אתם פשוט רואים את הרדיאנס פילד נופל. השחקנים שאלו מה הקשר בין ארקטוריה והקיר המוזר הזה, ומה נותן לה כל כך הרבה כוח. זה לא הספר וזה לא הקיר שנותנים לה ריג'נריישן, אבל אתה כן שם לב שהקיר נותן לה משהו. אני חושב שאתה יכול לשים לב, כנראה, טקמג' שלך אני חושב כבר לא פעיל, אבל אתה רואה את הקשרים שם, אתה רואה שיש סוג של כנראה, סוג של נעים, הקיר נע בצורה שמקבילה אליה או כדי להתאים את עצמו. בהתחשב במה שכבר ראיתם, אני אגיד שזה נראה כאילו זה באמת לא קשור למרחק, כאילו ההשפעה היא לפחות כל המבוך. אבל אני חושב שאתה יודע שהספר הזה is definitely up to no good. כן, אפשר גם להגיד שאברוס ראה אותה כזה מסתכלת למטה ואיזשהו הבזק שחור בקלה מהפרצוף. אתה כנראה צריך להתקרב לקיר, לבדוק את יותר לעומק ולעשות לו משהו. אברוס רוצה להסתכל יותר מקרוב על הקיר. ברגע שאתה מופיע מול הקיר, אתה רואה את השתי עיניים, כל אחת מבגודל של בערך שני ראשים שלך, פשוט מוסטות במיד לכיוונך. עכשיו גם חשוב לציין שפחות או יותר לכל צדדי הכיסא מסביבו, מאחוריו, ערימות של ספרים. יש, תן לי לוודא את זה, וחוץ מהספרים יש תיבת ברזל מאחורי הכס, בערך לכל הרוחב שלו, והקיר הזה שנראה כמו פרצוף עשוי מ... נחשים התחתיים, אין לו פה. הוא לא מייצג אחד. הם העלו דווקא נקודה טובה למה כדי לקחת את הקנטריפ רזיסטנס במשחק. קנטריפ רזיסטנס? הקנטריפ רזיסטנס, כן. למען האמת, כן. זה... למען האמת, לא חשבתי על זה עד עכשיו, של... עדיף לשים רזיסטנס אם אתה יודע שאתה צריך לעשות סייב את אנד אוף טרן. ואז הם סוף סוף הגיעו לנקודה שהם הבינו את כל הקטע. אני רוצה שתגלגל ארקנה. אם אתה תצ... אני לא אגיד לך מה ה-DC. אם תצליח מספיק טוב, אתה כנראה תגלה את ה... את הקרקס של הקמפיין. אתה מסתכל על ה... כשאתה מסתכלת על הקיר, זה בבירור נראה איזשהו סוג של קונסטרקט. אבל זה בהחלט לא נראה כמו משהו שארקטוריה יצרה. המחשבה הבאה זה אולי טרובריאנד, אבל אחרי שראיתם שה... פאר היצירה, פחות או יותר הדבר שהוא באמת השקיע הרבה זמן בו זה הגוף המכני שלו וזה שהוא בנה את סאם ושסאם עדיין די מוגבל נראה לך שזה מעבר לו וכן, וזה לא עבד, זה נראה כאילו הדבר הזה חזק יותר, עמיד יותר מכל מה שיש פה ו... אתה חושב שבאמת כנראה הפרצוף הזה זה רק הייצוג הקדמי שלו ויש הרבה יותר מאחורי זה. זה גם נראה לך שארקטוריה לא באמת שולטת בו, זה יותר סוג של איזשהו יחסי שותפיות או משהו כזה. אוקיי, אז אני אוסיף על זה משהו, כן, תקן, כי אתה כבר ראית את זה.
נראה כאילו הוא סוג של, היצור הזה סוג של מחזיק את הלסטר, או מה שנשאר מהלסטר, ואתה יודע שהקטוריה שונאת את הלסטר, וראיתם את זה בכל הפסלים שלו שהיא השמידה, בכל הדברים שלו שהיא השמידה. ואני חושב, עוד משהו אפילו, נראה כאילו גם היצור הזה סוג של משתמש בהלסטר, איכשהו מחזיק אותו ומחובר אליו. ואז הגיעה תורה של שיר שוב, והיא החליטה שהיא לא רוצה להסתכן בעוד מתקפת מבט, אז אולי בואו לא נסתכל למעלה. אני מניח בשלב הזה באמת יכול להחליט כזה, אני מחליטה לא להסתכל למעלה. זהו, אני דווקא חשבתי שאם היא עומדת בתוך הבור, אז זה יותר כזה שהיא נופלת, כאילו יושבת, ואז כזה שעונה על הקיר כזה עם הראש למטה, ואז היא, כשהיא מתעוררת יכולה, oh, right, don't look up. רק הבהרה קטנה על החלק של הלסטר בכל הבלגן. הוא סוג של חצי בתוך, חצי בחוץ לקיר, כשהקיר מחזיק אותו עם טנדרלס כאלו. הם שאלו את טזקה אם הוא יכול להשתמש בטלפתיה שלו על הלסטר ולנסות להבין מה קורה איתו. אוקיי, אז הוא פונה לקיר, אתם רואים, מתרואים מתרכז לרגע, אולי אף אחד אפילו לא רואה את זה, שהלסטר שנייה מרים רגע את הראש, ואז הראש שלו שוב נופל, הצד, וטזקה אומר לכם שבקושי נשאר שם משהו. אני בספק אם מה שעוד יש שם זה עוד אפשר לכנות את זה בן אדם בהכרה. אני יורד שוב על Wall of Force, מה שאנחנו מסוגלים להבין מה לכל הרוחות הקטוריה מסוגלת לעשות, כי היא האויב בערך 80 אלף שזה קורה לו. לא, היכולת הזאת דורשת one creature that she can't reach. אני שונא את וול אוף פורס, הוא כזה לחש מטומטם. זה שוב אחד מדברים האלה של עם מי הם שיחקו את המשחקי בדיקה כדי לדעת מה עובד ומה לא. אברוס החליט שהוא נותן לטזקה שיקוי ריפוי באמצע הקרב, אז אני חשבתי שזה מאוד משעשע. הייתה שהיא כזה, הוא בא, מרביץ למימיק, מכין את העלה שלו חזרה לעוד מכה, בזמן שאברוס כזה, הנה, ככה, פשוט משפריס על הפרצוף, הילינג פורשן. יאללה, do it. עוד קצת חקירה על הקיר המוזר הזה. הטנדרלס האלה גם מחזיקים אותו סביב הגוף שלו, וגם נראה כאילו חלק נכנסים אליו. שיר מנסה לשחרר את הלסטר מהקיר. זה איזשהו קונסטרקט קסום, והוא גם מחזיק את הלסטר וגם נראה סוג של מחובר אליו. אולי אם תעשו לו נזק, או תצליחו להשמיד אותו אם בכלל, או אם תעשה איזשהו דיספל חזק, אז אני אתן לכם את הסיכוי היותר טוב אם לטלפל אותו משם. או כמובן, אז אני אמשוך אותו בכוח. אני חושב שזה באמת, זה אחד הסוגים של הרגעים הדרמטיים האלה, שפחות או יותר המצלמה מתמקדת בשיר, שעומדת שם ומרכזת את כל הכוח הכסף שלה, ולנסות לנטרל את הדבר הזה, מה שזה לא יהיה, או לפחות מה שהוא עושה להלסטר, ובזמן שהוא, נראה כאילו הפרצוף הזה עם העיניים הגדולות, מסתכל על שיר, בצורה במבט לא ברור, ונראה שהוא, כמה שהוא יכול להיות, נראה סוג של מופתע, כשהאזור פחות או יותר סביב הלסטר, זה אולי רק הסירית מהקיר, אבל האזור הזה פשוט נהיה חלש, כל הטנדרלס עוזבים ונחלשים, ונראה כאילו הלסטר עצמו אפילו סוג של נופל לרצפה כשהכל מתנתק ממנו ופשוט משפח כאילו לא יכול להחזיק את עצמו. וכולם מנסים למצוא דרכים לפגוע בארטוריה שבאמת יעשו משהו. אתה די בטוח שמה שלא תעשה ליצור הזה יפגע איכשהו בארטוריה, אבל אתה לא חושב ש... זאת אומרת שאם תעשה לו נזק זה יעשה לה נזק או משהו כזה, זה לא כל כך ברור. אברוס מראה לקיר את הטבעת שלו. אז אם אתה כזה מרים את הטבעת, אז אתה באמת רואה שהעיניים נעות עליך, מסתכלות עליך, כאילו, וקצת נפערות כאילו, אוו, what is that? זה נראה כמו סקרנות עד כמה שאפשר לקרוא את זה. כמו שאמרתי, אתה יכול לראות שהדבר הזה קסום, ואפילו, אולי אפילו עכשיו מקרוב יותר, אז אתה רואה שכל ה... נחשי מתכת האלה, הטנדרלס האלה ששזורים בכל הקיר, שתכלס מרכיבים את הפרצוף הזה, שהתנועה שלהם זה תכלס מה שמייצר את מה שנראה כמו פרצוף, והם כולם כאלו, אתה מסוגל להבדיל ביניהם גם כשהם זוהרים בקסם, ואתה רואה שהם מתפשטים אל תוך הקירות, לתקרה, לרצפה, וזאת אומרת,
הדבר הזה קשור למבוך, ו אני חושב שאפילו יותר מזה, כשאתה רואה שיש איזשהו קשר כמו לייליין, אבל יותר מור פיינט, באמת כאילו בעוצמה נמוכה, עובר גם ממנו לטבעת שלך וגם ממנו לארתוריה. לפחות כרגע אתה רואה את זה לתוך החשיכה. והקיר מחליט שהוא רוצה ורוצה ורוצה. אז אתה, מעד שלך עם הטבעת, אתה מקרב יותר לכיוון הקיר, ונראה באמת שכשאתה מקרב אותו, אז זה כאילו יש איזושהי הבנה לפרצוף הזה, שהוא גם סוג של רואה את הקשר הזה, ואז מחושים מצד אחר של הקיר, לא איפה שביטלתם קסם לרגע, פשוט נורים החוצה, מתלפפים לך סביב היד ומושכים את היד שלך קדימה בערך כמעט כל האמה לתוך הקיר. פה רס מונסטר. אז שיר לוקחת את הלסטר משם והקיר לא אוהב את זה. אוקיי, אז פוף פוף והיא נופלת לתוך הבור וכולכם יכולים לשמוע? מה? ברגע שהיא לוקחת אותו, אברוס יכול לראות את העיניים של הקיר נפרעות בסוג של תדהמה וחוסר אמון, ואת כולכם שומעים מין כזה שמהדהד בכל החדר ואולי אפילו בכל המבוך, ואברוס מקבל את הרושם שגנבתם לדבר הזה את הצעצוע. ארקטוריה עושה דברים אבל אף אחד לא רואה או שומע אותה. באמת, שיר יכולה לראות שהיא כזה, כדי תשים לב, שהיא נמצאת, היא הלכה אל מאחורי שיר, עדיין בתוך הכדור, וכזה עם יד אחת היא נשענת על הקיר, וביד שנייה היא מצביעה על שיר, ונראה שהיא צועקת עליה כמה דברים. המשך הפתקאותיהם של אברוס וקיר. אתה כרגע עם חצי מעל שלך בתוך הקיר, וזה לא באמת כואב, זה לא מרגיש כאילו הוא מנסה למחוץ אותך או משהו כזה, הוא פשוט מחזיק את היד שלך חזק, לא נראה לך שאתה יכול להשתחרר ככה סתם בכוחות עצמך, אבל אתה מקבל סוג של הצפה לראש שלך, אבל לא של מחשבות קוהרנטיות או אפילו תמונות, אלא סוג של רגשות פשוטים של באמת אכזבה שלקחו ממנו משהו והוא קצת מעוצבן ואולי הוא קצת עצוב. זה מרגיש כמו מוח לא נורא מפותח. מה שאתה מקבל בחזרה זה סוג של דילמה, כי והוא גם משדר לך כזה, אבל ארקטוריה נחמדה, ארקטוריה נותנת לי צעצועים, ארקטוריה מוצאת לי מקום יותר נוח. זה יותר שההעצבנות שלו הופכת לכעס, והוא מאשים אותך בזה שאתה מנסה לשסות אותו במי שתכלס יותר עוזרת לו, והוא כן מתחיל למחוץ לך את היד. אני רוצה שלושה כאלו. אתה חוטף 12 בלאג'נינג דמג' בזמן שהיד שלך פשוט... אז כן, אברוס פוף נעלם, ושוב אתם שומעים כזה הנחה עצובה של מישהו שעשו משהו שהוא לא אוהב. בינתיים בבור, רגנר בודק את מצבו של הלסטר. אז כשאתה יורד על הבור אתה רואה את הלסטר יושב על התחתית שלו, שעון על אחד הקירות עם הבועה על הראש, ונראה שהוא בקושי יש לו את הכוחות אפילו לשבת ישר, ואתה מטיל עליו את הלחש, זה נראה כאילו לרגע יש בו קצת יותר חיים, אבל זאת אומרת, עודי נראה פשוט חסר כל כוח. יש עליך איזה שהם נשקים נראים חוץ מהפטיש? נראה שהוא מושיט, הוא מנסה להושיט את היד לכיוון הוורפיק שלך. הוא מנסה לשלוף את זה מהחגורה שלך, אבל זה כבד לו מדי. הוא לוחש משהו שאתה לא שומע.
הוא גם, אתה רואה, מנסה להושיט אליך יד ועל נופלת בדרך והוא לוחש משהו. אתה בודק אותו והפעימות שלו חלשות, הנשימה שלו רדודה, הוא בקושי מסוגל להרים את הראש ולהסתכל עליכם. אני מניח שראית דברים כאלו בעבר. הבן אדם הזה על ערש דווי. שיר מחליטה שהיא רוצה לבדוק את הקיר בעצמה. כששיר מגיעה לשם, אז היא בהחלט רואה שעד כמה שאפשר לראות, לפחות רק זוג עיניים כרגע, נראית די עצבני, אין שום חור, רגשות סתם לא יעזרו. הבזק חשמל נורא מהקיר על שיר. רגנר מוציא את הלסטר מייסורי כולנו. אתה נותן מכה אחת, אתה שומע צלעות נשברות, הרבה יותר ממה שציפית, כאילו הם כולן עשויות מזכוכית חלשה. הלסטר מקיא דם אל תוך הבועה שלכם, הגלגולים שלך היום פשוט יוצאים מגדר הרגיל. אברוס שומע רק מחשבה אחרונה של תודה ועוד שפריץ של דם והחיים יוצאים מהעיניים של אלסור. ועכשיו מתחיל הקרב הבוס האמיתי כשארקטוריה גונבת מכולם את הקסם. שהיא רואה דרך הדארקנס, נכון? אז היא רואה את ארקטוריה מרחפת לכיוונה, נראה שהיא מסתכלת לשיר ישירות בעיניים. אז היא מסתכלת ישירות על שיר. משהו מוזר קורה עם הסיקרטס האלה, אז בוא רגע נחשוף את זה. זה לא רוצה להראות את זה. אז כן, היא עושה פעולה שנקראת My Magic Alone, ושיר יכולה לראות אותה עושה כזה פורסת עדיין לצדדים, פעימה יוצאת ממנה, ואני רוצה שכולם יגלגלו Wisdom Saving Throw. אוקיי. אז פרידום מונד לא מתבטל, ובגלל שרגנר הצליח, Death Ward לא מתבטל. נכון? אתה נתת Death Ward על כולם. זה מגיע ממנו, אוקיי. ולמען האמת, אני צריך גם לזכור שלטסקה לא היה את הזמן באמת לקטון. כן, גם Mirror Image. כן, למען האמת גם Gem of Brightness האור שלנו מתבטל. מאיפה טרוסייט מגיע? זה הלחש... הלחש טרוסייט? טרוסינג. הוא מדרגה 6. אתם מרגישים גם שכל החפצי קסם שלכם power down. והיא מסתכלת על שיר ואומרת, עד עכשיו נהניתי לראות את האקשן הזה, זה היה מאוד נחמד, אבל מה שאתם עושים כרגע מעליב אותי. אני אשמח אם אפשר לעצור פה לפחות לרגע, כי אני עייף. אוקיי, ארוחת צהריים וחוזרים. בגלל שרגנר הצליח בהצלה, אז הלחשים שלו עובדים, החפצים שלו עובדים. כן, זהו, שלך עובדים, לא יודע למה התחלנו לשאול את זה, גם טסקה הצליח. אז לפחות יש לו את האנג'ליק וופנס שלו. כי הוא נותח את כל הריאקשנס. ראול פורט. הצלחת? אז זה קצת מעצבן אותה, ולכן הדבר הבא שהיא תעשה זה תזוז לכאן ותעשה על שיר כמה זה? היא חושבת שלושה התקפות, אז שני פריזינג טאץ'. וואו, זה היה הרבה יותר ממה שציפיתי, וחצי מזה, אפילו קצת פחות. אז שיר is unconscious ויש, היא גלגלה 10, אז יש לה 11 frozen stack. נכון, הדאת' וורד נשאר, אז היא על 1 ויש לה 11 frozen stacks. כן, אם יש לך 4 או יותר, לא, דבר ראשון, speed is reduced by 5 feet for everyone. If you have 4 or more, then you can only attack once or cast one spell on your turn. If you have 8 or more, לא, אני פשוט אזרוק את זה לצ'אט. כן, אז היא basically כרגע קפואה במקום. אז היא לא paralyzed. של ה-sickening radiance, מתי זה הלך לאיבוד? לא, אבל זה עדיין היה... אין לי רגע. נכון. אוקיי, אז היא לא paralyzed, אבל היא עדיין... you're frozen. ואז היא תסתכל לכיוון השני, שכולם יגלו כפסרים. נראה שאברוס ניצח. רגע, אבל אתם עדיין בתוך הבור, לא? אוקיי, טזקה ניצח. well, זה שניהם. זה ספציפית עושה נזק כשזה פוגע, one target, והצלה נגד האימוליישן. he did. כן, אז הוא עולה באש, אבל he is technically not dead because he's a named character. יש לו death saves. אבל הוא כן עולה באש. אבל יש לו רק סטאק אחד, בגלל שהוא יציל יחסית גבוה. נכון. אוקיי, וזה יהיה הכל לעכשיו. היא ביטלה את הסיילנס.
נכון, היא לא ביטלה את הדברים שלך. רגע, on a failed save, target can benefit from magic items or cast spells, בלה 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 בלה. הפעולות האלו הם לא לחשים, הם spell-like abilities. רציתי שאתגר, אני תכלס שילבתי סטאצ של שלושה ביג בדס שאני מכיר למשהו אחד. רגע, מה אברוס עושה? כמה זה היה סלנס? להגנתי זה היה פשוט שני גלגולים מטורפים. אנחנו נחיה עם זה. כן. אוקיי, if you insist. אבל רגנר גונב לה את הספר. זה ספר שהוא נראה כאילו הוא כרוך באור אדם, עדיין עם דם קשה על הכריכה, ממוסגר במה שנראה כמו עצמות שונות מוזהבות, ועל המרכז של מין צורת יהלום עם אבן, עם איזה רובי או משהו, גם מאותרות בעצמות קטנות מוזהבות. רק כשאתה מחזיק אותו, it radiates evil. ולגבי איך להשמיד אותו, אתם יודעים שזה עד כדי בלתי אפשרי. זה די לתת את זה לאיזשהו סלסטיאל מאוד חזק לעשות זה בעצמו, וגם אז, it doesn't quite stick. לא בטוחים לגמרי, יש כמה השערות לגבי מה הוא עושה, בעיקר הוא מאוד מאוד עוזר לאנשים ש pursue evil goals. אז הם מחליטים שזה הזמן להשתמש בגייט, לקרוא לסבא של שיר. תשלח לי את גייט. צריך להיות לך גייט. אוקיי, טווח של 60 פיט. איפה אתה רוצה אותו? רגע, אני רוצה שזה יהיה מגניב. לנשנש זה חשוב. אולי זה מה שאני רוצה? לא בדיוק, אז בוא נשתמש בכזה. מופיע פורטל, ודרכו מופיע פלנטר, ולאחריו הפורטל נעלם. והוא כזה מסתכל לשיר, הוא נשאר למשך דקה? אוקיי. אוקיי, other plane, deities, speak the name, draws the creature in, אוקיי, you have a gate. אז הוא יוצא החוצה ואומר, שמעתי שמישהו קורא לעזרה, ושאולי צריכה אותי, והוא כזה קורץ לשיר. ברוכי אל מחליט לרפא את שיר בצורה משעשעת. הוא ינוע לכאן, הוא שם עליה עין, הוא מושיט יד ענקית פנימה לתוך הבור, ופחות או יותר לא תופס באמת, אבל מניח את היד שלו בנחישות על הראש של שיר, את זה. ואל תשכחו להיזהר מהערפל הזה. אז היא באה אל רגנר, והיא מסתכלת עליו, אם אתה כל כך רוצה להישאר קרוב אליי, אולי פשוט תצטרפו אליי. והיא מטילה, תן לי את הזה שלה. אוקיי. נקרוטיק פוג. אבל אברוס מחליט להיות מעצבן. וכמו שנאמר, נייס. אז היא עושה מין כזה, וכאילו היא מצפה שמשהו יצא מהיד שלה כשהיא snaps her fingers וכלום לא יוצא, היא עושה כזה ואז היא מסתכלת למטה על אברוס בעצבנות. אז ארקטוריה שולפת כמה טריקים חדשים. בסוף התור של טזקה היא תעשה, כיוון שירדנו את ה-600 היא תעשה את villain action number 1. כולם חוץ מאברוס ושיר, כי הם בממד אחר, כלובים שחור... של אנרגיה שחורה יוצאים מהרצפה ותופסים אותם, וכל אחד מהם צריך לעשות dexterity save. לא ראיתי שלך. גם הם לא הצליחו במיוחד. On a failed save, target gains one necrotic press stack. ושוב, בתחילת כל תור של ארקטוריה. And is restrained in the cage for one minute. Strength save ends. אתם צודקים. יש לו magic resistance וגם לא יש magic resistance. אז בואו נעשה dexterity save שני. לא. פתאום תרטיל ביתרון. כן, אבל עכשיו תלתי לא, זה עדיין... אז לכולם יש אחד נקרוטיק פרס, כן, כולל את... כן, לא את אברוס ושיר, כי הם בממד אחר. מה זה נקרוטיק פרס? זה וילן אקשן. אוקיי, זה היה לא טוב. בעיקרון, אם לא שמעת, אז כלובים שחורים יצאו מהרצפה ותפסו אותם, ומתחילים למעוך אותם. אתם צריכים להיכשל בקונסטרוקשן סייב שלכם, או משהו. היא הופכת לענן חום ודוחה, שבקושי אפשר לראות. היא מחליטה לעמוד כאן, בדיוק כשאני מכסה את שיר אברוס
ברוכיאל, אז לא את שיר, ו- It's disgusting, it smells bad, זה גורם לכם חרר. ו- Reverse your true form at the start of the next turn. אוקיי. ומה כתוב עוד? חשוב. Each creature that starts its turn inside the form is subjected to necrosis fog. חזקה לא יסביר את זה. אוקיי, אז הוא... מה קרה למ... הוא restrained. הוא לא יכול לזוז. מובמנט שלו אפס זה אומר שהוא לא יכול לבזבז גם מובמנט עליך. אז דבר ראשון, הוא חוטף 11 נזק בתחילת תורו. הוא מגלגל... באמת, אין לו יותר מדי מה לעשות חוץ מלנסות להרביץ לה בחיסרון ואז לנסות להשתחרר. סליחה, הוא אמור לקחת 12 כי יש לו כבר שני נקרוטיק סטקס. כן, כי הוא חוטף פעמיים. בגלל שיש לו כבר שני סטקס בתחילת תורה של הקטוריה. זה לא לחש? הייתה אמור לעשות זה אוטומטית. אוקיי, אוקיי, אז הפעם הראשונה זה היה 11. סליחה, שזה 10? זה מספר, כן. אז לא, אוקיי, אז הוא לא ריסטריין והחזרתי לו את ה-22 חזרה. כן, הוא קודם המשך את אברוס. למען? הוא פשוט שם את היד, תופס את הקטה של אברוס פחות או יותר את כל האבן בריח שלו והחזה העליון ומרים אותו ומניח אותו מאחוריו. בסוף תורו של פזקה, בגלל שירדנו את ה-400 אצלה, אז היא תפעיל את וילן אקשן 3. וגם ביטלתם את הקודם שלה. וכן, היא חוזרת למצב הרגיל שלה. לא, היא לא חוזרת למצב הרגיל שלה. עדיין לא. בתורה, כן. Arcturia fires black bolts of magic from their body. Each creature within 60 feet must succeed on a DC-22 dexterity saving throw. זה כולל את... שיר. אין לי זה נוסחות, אז כל אחד בזמנו. Dexterity. כן. ברוכיאל נכשל ולכן הוא חוטף את ה-79. אתה צודק, זה מוזר ככה. Dexterity saving throw. די, אני לא מצליח. שיר גם חוטף את 79 נקרוטיק. ו- You can't regain hit points until you succeed your constitution saving throw. At the end of your turn. אתה נכשלת? אני לא ראיתי. אבל לא מצליח, לא ראיתי של רגנר. אוקיי, אז כן, אתה גם חוטף 79 נקרוטיק and can't regain hit points. A creature that succeeds takes half and suffers no other effects. אז כן, אתם רואים ברוכיאל ושיר ורגנר עדיין מעלים עדים שחורים. נכון. אבל עשיתי זה בכל מקרה, והגלר סוף סוף חזר. ברוכיאל מראה להם מה הוא יכול לעשות. לא הרבה. אז ברוכיאל כזה רציתם אש מימית? בבקשה. וואו. Yeah, that was that. אבל הוא כן יכול לחדש את זה. לא, הוא לא יכול. וארקטוריה שולפת את הטריק הגדול האחרון שיש לה. יש לה. יש לה די הרבה. נכון, היא הטילה שני לחשי 8 level, והיה לה רק אחד מכל אחד. ואין לה הרבה דברים מעניינים אחרים, לכן אני חושב להשתמש בדבר המעניין האחרון שנשאר לה. מי פה הכי מציק כרגע? אני חושב... ששיר דווקא. נכון, אבל עושה לה קאונטר ספל. אבל אני צריך להסתכל לראות מה הסייב של הדבר הזה. אני רק פותח את זה, זה וויזדום סייב. אז למה אתה לא אומר דבר כזה? אוקיי, פתח את זה ב-D&D ביון, ולמעלה בפרטים הקטנים כתוב Attack Save, וויזדום סייב, אבל בלחש עצמו אני לא רואה איזה כתוב. זה מעצפן. הנה, בשורה השנייה. Unwilling creature can make a wisdom save. אז היא תעשה כזה. אברוס הופך לתחתית שתייה סגולה. יס. וזהו נראה לי. ואז הגיע התור של וילן אקשן מספר 4. כן, אני יודע, זה לא היה בחומר המקורי. מכיוון שירדת 200, אז בסוף תור פזקה היא מפעילה את וילן אקשן 4. וזה הכי מגעיל מכולם. אז כולם מגלגל קריזמה סייב. שני המלאכים הצליחו. רגנר הצליח, שיר לא. זה לא פוזיישן, זה פולימורף כמובן. זה מה שרציתי לבדוק. שכל אחד מכם יגלגל 1-6. שיר הופכת לרסט מונסטר, ואברוס הופך לאתרקאפ. מי שבחוץ שומע
כנראה קצת פיצוצי קסם בתוך תוך הבור, כשהחוצה יוצא אתרקאפ בתור של אברוס. למה אין לך אפירנס? כן, you are hostile to her enemies. תזכיר לי בדיוק איך ההלו עובד בהקשר הזה. היא לא עושה שום דבר מזה, היא עושה פולימורף והחיות החדשות בצד שלה. זה לא נראה לי. I accept your point. The power of points. It's your power point. רגע, אז מה האפקט הסופי של זה? אז כן, אתם שומעים מלמטה קרקושים ושריטות. אבל הם לא צ'ארמד. אני, רגע, מאיפה מגיע הרדיאנט סול? אז זה נעלם. You'll find out. סבא של שיר נראה מאוד מבולבל מכל זה. בטלפתיה הוא קולט מהר שזה אברוס וזה שיר, זאת שיר, אז הוא כזה ישאל להרביץ לה או להרביץ לך? מה? אוקיי. אוקיי. משום מה, שום דבר מזה לא היה נכון. הרעיון הוא שאברוס אתרקאפ יגלגל, היא לא יכולה להיכנס לבור. אז היא תחליף עם רגנר. תגלגל קריזמה סייב. אז היא מחליפה עם רגנר ורגנר חוטף את המכה הזאת. 28 פוגע בך? זה דיין דורש הצלה. כן, עשית את הנזק ואת הקונסטריישן וכל זה? אני חושב שאם פשוט תוריד את הנזק הוא יגרום לך לגלגל קונסטריישן. והחוקים של מהדורה 5 עדיין מעצבנים אותי 7 שנים אחרי שהתחלתי לשחק. אז כן, אתה סבבה. אז כן, הוא יצא מה... אבל אני חושב שבגלל שזה טרו, כן תעשה עליו את הספיריט גרדיאנס. אבל לא, מה שאמרנו זה כשהוא... בתחילת התור, או כשהוא נכנס לזה בתורו. אבל הוא נכנס לזה בתורו. לא בתורם, כי זה לא בתורם. כן. אוקיי, אבל אם מישהו שמחוץ לספיריט גרדיאנס ואז הולך פנימה בתורו, הוא חוטף את זה. לא? כן, ואמרנו ש... לא, אנחנו שינינו את זה כי on a turn אומר שאפשר באמת כזה במהלך סיבוב אחד להפעיל את זה, להעיף אותו משם, להכניס אותו פנימה וככה רונדלים, וזה לא הגיוני. קונסנטריישן בלי יתרון. כן, היא מתחילה את רואה. היא בוחרת להצליח במקום. נכון, Legendary Resistance. אבל אם יש רק 3, זה לא מעניין כי אתם סופרים את זה. אם זה תלוי בדברים אחרים, אז זה יותר מעניין. זה יותר מעניין כשאתה צריך לגלות דברים. קונסנטריישן צ'ק. הצליחה, כן. הוא גם לא יודע כי זה אקראי. זה הגיוני, זה הגיוני אחרי שעשית את זה כמה פעמים לדעת במה זה תלוי, אבל שזה יהיה מספר כלשהו קבוע מראש, זה לא הגיוני. אני משתמש במפלצות של פלי מורטל שלהם יש דברים כאלו, אבל זה תלוי באספקטים אחרים. למען האמת כרגע אולי עדיף לא להשתמש בזה, זה היה יותר טוב אם הייתה שומרת את מה שזה תלוי בו. אחד, פייליר. גם הוא עם פרידום המומנט, אבל היא תעשה זה לא בכל מקרה, למה לא? לא, היא פשוט תרביץ לו עם פריזינג טאץ'. כי everything else is spent. Spells. אוקיי, כל הלחשים הגדולים שלה spent, חוץ מאחד. אבל האחד הזה הוא מיוחד. אז נעשה את זה. לא, זה היט. זה היט, הוא חוטף 58 כל דאמג' ופשוט מצליח מאוד בהצלה. אז הוא לא כופה. דרך אגב, הוא חידש את ההילינג טאץ' שלו? תז חדש את ההילינג טאץ' שלו? כן. נראה שאתה במצב יותר גרוע, אז כן. הוא חוטף 28 פייר, אבל לא עולה באש. כן, גם אני רואה דד. מאיפה הגעת לדד? לא, אין לו 8 מוות? אין מוות. הוא לא חתול, וזהו. אז כזה, הוא גם, תנסק כזה מסתכל מסביב, כן, צריך לרפא אותו, אני אעסיק אותו. והוא אף לכיוון של לג. הוא לא מת! הוא לא מת! והוא לא מפחד! אז הוא ימשיך, מייס ומייס. ולמען האמת, בגלל שהיא יצאה לא מהטווח, אז מגיע לו גם attack of opportunity. לא, הוא לא היה בטווח שלה. היא נזהרה להישאר מחוץ לטווחים האחרים. אברוס. במהלך הקרב ברוך יאל נפל, אז השחקנים חשבו לתת לו את שיקוי המוצא האחרון.
אני אגיד את זה פעם אחת. שוב, לא בגלל שאני מנסה לשכנע אתכם לא לעשות את זה, רק כדי שתבינו את החשיבות. זה לא ריג'ן פושן, זה הייל מרי פושן. בטוחים שאתם רוצים לתת את זה לברוכיה ולא לעשות משהו אחר ולשמור את זה לעצמכם. זה מה שחייבתי שתעשו. שתעשו את זה לשיר או לרגנר. הילינג הנדס? זה למשל משהו סבבה. הילינג הנדס זה לא... זה לא... זה קבוע. לא פלייר לבל. אוקיי, לא. קרקטר לבל. אוקיי, אז הוא כזה... כן, חשבתי שעוד תרצו שאני אעזור פה. אני לא רוצה שהוא יעשה את זה, כי זה שלכם, אם כבר. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. זה נכון. זה, כן? יפ, יפ. ולבסוף פרקטוריה מתה, וצריך להחליט מה קורה עכשיו. הסצנה האחרונה, הביט האחרון שאנחנו רואים פה בסצנה הזאת, זה את ברוכיאל עם החרב הענקית שלו, כנראה שני אברוס לא מספיק בגודל הזה, פשוט מוריד אותה על ארקטוריה, קרח, והיא נופלת 15 פיט לרצפה, ואז הכל שחור. ועכשיו אני שואל אתכם, is this the end? Vote. לא, את לא יכול, לא יכול לנמנה. אז סיימנו. כן? סיימנו? אוקיי, סיימנו. זהו, כי היו לי עוד תוכניות, אבל באמת חשבתי שזה המקום שעדיף שאתם תחליטו, כי כנראה כבר הגיע הזמן. אז הוא מרביץ בה עם החרב, היא נופלת על הרצפה, אתם רואים שלולית, פשוט שפריץ של, זה לא בדיוק דם, זה שחור, כנראה מה שעוד נשאר מהדם שלה שקרש בתוך מה שעוד נשאר מהעורקים שלה. והיא, אתם רואים יד אחת קמה ומונחת על הרצפה, היא מנסה להרים את עצמה ומצליחה לפלוט דבר אחד, שזה, אני יודעת שהתוטפות שלי עדיין קיימות, זה לא נגמר, וקורסת על הרצפה. מגדל האשף מתחיל להתפרק סביבם, ואז יש שריחה אדירה בכל כל המגדל, ואתם רואים אתם יכולים להסתכל ולראות נראה כאילו באמת הקיר הזה צורח, ואז נפתח ומתקפל על עצמו, ומה שנשאר שם במקומו זה פשוט pure void. תעלה את הקרוסלה שוב, ארטוריה is dead. ברוכיאל יסתכל עליכם וישאל, יש דרך יציאה מכאן, נכון? טזקה מתנער מהסטופר שלו. למה הלכת לאיבוד? אחזיר אותך ל-22. לחצתי על הכפתור הנכון, אני רוצה שאתה תבטל את הקונדישן שלך. אז אגב, מסתכל עליכם, I second that question. מה אברוס? אז אני חושב שאברוס זוכר, זהו, צ'זירה אמרה שכן, ברגע שארטוריה מתה, הדלתות מופיעות מחדש. ואני מזכיר לכם, לא הסתכלתם עדיין בשלושת החדרים האחרים, והיא אמרה שהיא לא יכולה לעזור לכם בפנים, אבל היא יכולה לעזור לכם בחוץ, והיא נתנה משהו לאברוס. מעבר לזה, היא נתנה לו משהו אחר. אם אנחנו כבר לקראת סיום, אז אני ארשה לעצמי להיות קצת בוטה יותר. לא הסתכלתם בשאר החדרים פה, כשהיא פגשת אותה במראה, היא אמרה לך, when you know, you'll know. בחדר הזה יש מה שנראה כמו המון, בחדר הזה יש מה שנראה כמו משטחי קש קטנים דחוסים מפוזרים פה, ומשקולות מפוזרות. פה יש עוד שדר, עוד שער standing stones, שאתה לא יכול כרגע לראות מה מצויר עליו. והרצפה מכוסה בקש. אני חושב שאתה כן יכול לראות שלפחות לאבן הקרובה יותר קשור דחליל. כן, מה עושים? אבל הם לבסוף מצאו את הצלחת המעופפת, והגיע הזמן להמריא משם ולצאת. מה שאתה רואה כאן
זה מבנה מתכתי. מהצד שלך הוא נראה כאילו כמו צורת יהלום כזה, של התחתית שלו יחסית צרה, ואז הוא מתרחב, ואז הוא מתכווץ שוב, והוא מעגלי. ולא נראה כאילו יש דרך כניסה, דלת, פתח, משהו כזה. זה לא אבן. ויש משהו, מה שנראה כמו ארבע מוטות שמגיעות ככה באלכסון מתחתיו ומחזיקות אותו מהרצפה. זה לא רואן אור דנג'ן, וזה לא קרוב לשום ארט אובג'קט שאתה יכול להעריך. לא, לא משהו מסתכל עליו. משהו מסתכל עליו כרגע זה לא דנג'ן. אוקיי, אתה יודע שהחדר הזה הוא חלק מהמגדל אשף של ארקטויה. יש לך מיומנות בטינקרס טולס? אז אתה יכול לגלגל סמית טולס, אתה יכול לגלגל סמית טולס אינטליג'נס אם אתה רוצה. כן, אבל אין לך מיומנות בזה. כן, בסדר, ניצחת. אז מה שניצחת זה שזה לא שום מתכת that you can put your hand on, that you can, אתה יכול להגדיר, ואתה בטוח שזה עשוי טוב. אז אתה יכול, בגלל איך שהיא, בדרך שדבר זה ממוקם, אז רק, אתה יכול רק לגעת בחלק המאוד מאוד תחתון של זה, וגם שזה צריך להרים מאוד את היד, וזה קר. You can put your finger on or something. You know, that you can, that you know. לא, אבל זה מעגלי. זה לא חור, יש בזה פשוט סימנים. זה נראה כאילו סוג של שפיץ עליון כאור על החלק העליון של הדבר הזה. גם, מתחת. כן, זה שער, הרצפה מכוסה בקש, לפחות לעמוד הזה אתה רואה קשור, מה שנראה כמו דחליל, קשור בחבל, וכאן, שכחתי לציין, יש עורב שמסתכל עליכם. מהמעט שאתה יכול לראות מפה, גם נראה שהציור עליו הושחת. אז הוא יניח את, יחזיק את החרב שלו ביד אחת בצד, ופשוט כזה ירים את היד שלו לתפוס אותה. אני מניח שהיא כבר, על הרצפה. לא מעבר למה שרואים פה. אז הוא סוחף אותך בתנועה אחת לכאן. אוקיי, אז אם שיר, אוקיי, לאן שיר מסתכלת קודם? לשניכם יש true sight, אז אוקיי, true sight. Out of specific range, see normal and magical darkness. See invisible creatures and objects, automatically detect visual illusions, succeed on saving throws against them, and perceive the original forms of shape changers. אני חושב שזה תופס לזה. אז שיר לא יכולה להבחין בשום דבר מעבר לדבר הזה שם מצפון, אבל היא יכולה לראות שהוא ממשיך אל האתיריאל פליין. זה לא שהוא קיים באתיריאל פליין, יש לו סוג של גרורות וכל מיני דברים מוזרים יוצאים ממנו, גם התחתיים, כמו צינורות או נבגים של פטריות לתוך האתיריאל פליין. ואז כשאת מסתכלת למטה, העורב הוא שייפשיפטר. עורב. זאת אומרת, הוא flags as shapeshifter. אז הוא, כן, עם כל התנועה שיש לו, הוא יכול להביא את המור. אין בעיה. אז הוא גם כזה מגיע, what's the plan, boys? אברוס קולט את המידע החזותי משיר, ואז הולך להסתכל על הדבר הזה בעצמו. לא ראית שום דבר כזה בחיים שלך. אבל אתה זוכר את הדבר הזה. אתה יודע איך נכנסים אליו, אתה יודע מה הוא עושה, אתה יודע איך הוא נראה מבפנים, אתה יודע איך להפעיל אותו, אתה יודע בדיוק למה הוא טוב. To get the hell out of here. תוך כדי זה, גם הוויד מתקרב. אתם רואים את אברוס כזה ניגש, מסתכל רגע מתחת לדבר הזה, ואז מניח את האצבעות שלו כזה 1, 2, 3, 4 על נקודות ספציפיות בתחתית המתחתית, וכל החלק התחתון
פחות הפלטה התחתונה של הדבר הזה פשוט יורדת לרצפה במהירות, לא נופלת, אבל כזה פשוט, למטה במהירות ומרחפת סנטימטר מעל הרצפה. אז מה שמעכל את המגדל אוכל את החדר עם השער, עם העורב. לא נראה שהעורב שם לב לזה או מכיר בקיום של הדבר הזה, אבל כל הקירות, הרצפה, הכל פשוט מתפזר לאחור אל הכלום, ו- you are looking into pure astral space. כן, למען האמת, וכזה, כשאתם אומרים לברוכיאל כזה, תיכנס לבור, כזה לא יכול להיכנס לפה, וכזה מסתכל על שיר ואז על טזקה, ומסתכל שוב על שיר, אנחנו נדבר על זה אחר כך. וטזקה יפתח את הבור, יהפוך לקטן, ויקח את כולם פנימה. הדיסקה עולה למעלה, בפנים הדבר הזה נראה כאילו הוא... אולי נראה כאילו אפילו קצת יותר גדול מאיך שהוא נראה מבחוץ, אבל המראה מתעתע כי הכל בפנים מתכת מבריקה כמו, כמעט כמו מראה. וכל מה שזזים זה נראה כאילו, לא בדיוק מראה חלקה, אלא כל פעם זה משקף משהו אחר, כמו יעלום. וכאילו הדבר הזה, זה יותר שאברוס יודע איפה, אז הוא הולך לאיזשהו מקום ספציפית במרכז החלל הזה, וסוג של... כס ענק גדול יוצא מהרצפה, בדיוק איפה שהוא עומד והוא מתיישב, ומהמשענת הימנית יוצא כדור גם, עשוי עם אותה מתכת, בדיוק מספיק בשביל להניח עליו את היד, ואברוס יודע שזה המנגנון שליטה. ואיפה שאתם יושבים, לרובכם אין בעיה פשוט לראות בחושך, אבל אז החלק העליון פשוט נפתח, נראה כאילו, אפשר לראות בחוץ של החדר 360 מעלות לכל כיוון, ו... the floor is yours. סליחה, עוד משהו חשוב לציין, ברגע שהכל נפתח אין ממש אור, אבל אתם יכולים להסתכל, יש לכם צריך להסתכל מסביב, יש פה את כל החפצים שזרקתם לשער ב-Shadow Dusk Hold, יש פה את ה-Robe of Eyes, ועוד איזה מטה זרוק בפינה, ועוד כמה דברים שאין לכם זמן לספור כרגע. לא, זה פשוט זרוק בקצוות של החלל הזה. יש זרוקים ככה מסביב במקום שבו אתם נמצאים, כל הדברים שזרקתם לתוך השער ב-Shadow Dusk Hold, וה-Robe of Eyes שאתם מכירים של הלסטר, ועוד איזה מטה וערמות של מטבעות ו... אז אתם רואים שם מטבעות ועוד כמה חפצים שאתם מניחים שהם חפצי קסם שזרוקים פה שאתם תצטרכו לספור אחר כך. מישהו לקח משהו מהארקטוריה? אז אתם מפעילים, אברוס כזה פשוט מכוון קדימה. אתם מרגישים, לא, קודם כזה מרים את הכדור קצת, ואתם מרגישים שכל הדבר הזה מתנדנד קצת, ובחוץ אנחנו רואים אותו פשוט מתרומם, מתנתק מהעמודים שעליו הוא נמצא, אז הוא מתנתק מהעמודים וקצת מרחב באוויר מתנדנד, ואז נראה כאילו הוא מנסה לדחוף את עצמו דרך מעבר בתוך המציאות, רק בכוח, ואז... המראה מהחלק העליון של התא הזה מתחלף בחדר שמוקף בשמונה עמודים שראיתם פה באותה קומה, והדבר הזה פשוט ממשיך לנוע קדימה כשאתם דוחפים אותו. לא זה, הוא מופיע בתוך האולם הגדול, מכוסה הדם וקצת חרוך של פזריאן, ואתם ממשיכים? אז הוא שוב דוחף דרך אסטרל ספייס להמשך, ואתם... איפה הדבר הזה? אתם נמצאים בחלל הגדול עם החתך למעלה, עם ה...
הר המאוד מאוד מסודר עם האבן הכחולה בוהקת על הראש שלו. קומה אחת מעל, רונסטון קאברנס. זהו, אז אתם ממשיכים ככה לדחוף ואתם רואים את כל, את כל הקומות שעברתם קודם, את הספינה הגדולה ששמורים עליה אורוגים ואת החלל של הדרקון חשיכה בוואן רקדום, כן, את המוצב של הגיף בסי דיפס, את הקריסטל לברנס, את המבנה המוזר עם הגיא של לבה של האובסטקל קורס, חזרה להיכל החצוב והחצי בנוי של ארטור ידום. אתם נמצאים אז מעל מעל המנהרה הגומחה שחופר את התולעת מברזל. כן. אתם, ואז ככה אתם מגיעים, נמצאים מעל המבנה הסגול דמוי הקרב של הדראו בקומה ה-12, וחוזרים דרך האזור הקונטסטד של הטוגלדייטס, דרך האזור בשליטת הדראו האחרים, בית אחר במוירלס גונטלט, באמצע הביצה לפני דרומר קור, ואז לחלל הגדול עם המוט שמחזיק את הטירה של מדגוס, ואז אתם נוחתים בסוג של היכל קבלה שכבר הגעתם בעבר, של ה-Lost Level, איפה שהגמדים נמצאים. הם מסתכלים אליכם בתהייה, מה? אבל לא הרגשנו שום דבר. היא בדיוק... רגע, מה באמת יהיה המצב שלנו ביחס לכל מה שקורה? לא, אני חושב שבאמת... אתם... לוקח לכם זמן אפילו למצוא גמד אחד, כי הם גם קיבלו את ההודעה על מה שקורה בווטרדיפ והם כבר התחילו פינוי בעל כורחם ובניגוד לרצונם, אבל הם אומרים לכם גם שאברין מובילה, לפחות הובילה לפני אתמול שלשום את רוב הגמדים החוצה. אז כזה מסתכלים לכם, יש מקום בדבר המוזר הזה שבאתם בו? יש לכם אולי, אני חושב, מקום לאחד בבור ואולי אחד או שניים בתוך החללית. אחד מהם כותב מהר משהו בקליפבורד שלו ומעביר את זה למישהו אחר שרץ, ואז שלושה נכנסים איתכם. זהו, אז אתם ככה ממשיכים לדחוף קדימה ואתם מופיעים ביער של ווילו. זהו, אז אתם מגיעים, אז החתול החמוד שלה גם כזה פשוט מיד קופץ לעמידה וכזה... אבל היא מרגיעה אותו, וכשאתם מסבירים לו מה המצב, אז היא אומרת, הייתי פה כבר כל כך הרבה זמן, אני לא חושבת שיש לי משהו לעשות בחוץ, ואם כל זה הולך, אז... אני חושבת שאני בסדר עם זה. הדרקון נראה לי יגיב אותו הדבר, או שלא מה שיהיה אכפת לו, ו... איך קראו לחתול דרך אגב? Nobody knows. כן, אז היא אומרת, אני חושבת שגם קריסן יעדיף להישאר איתי עד הסוף. גם מגיעים לבריכה האחורה שבה טיפלתם באבולס, למבנה המוזר של הנהר, חזרה לגובלין מרקט. אתם מסתכלים מסביב? לא, אין פה אף אחד. לא. אז כן, הדחיפה הבאה מביאה אתכם לתחתית של הפיר, של היוני פורטל, ומשם זה פשוט ישר למעלה ואתם שוברים את, את מה שנשאר מהרמפה, ואתם רואים את היוני פורטל כמו שראיתם אותו בתמונות, הוא קצת הפוך, קצת עקום, קצת שבור, הדלתות לא בדיוק במקום, ודורנן עדיין שם, כאילו זה המקום הכי נורמלי להיות. אני שונא שבדרך כלל מתיו מרסר אומר על גלגולי אינסייט נמוכים שאי אפשר לקרוא אותם, הפנים אטומים, אבל פה זה נכון. זאת אומרת, באמת נראה כאילו כל מה שאתם רואים, זה כל מה שיש. ומה ששירי יכולה לשים לב מעבר זה שאפילו יחסית לבן אדם סטואי ואמיץ וללא חת, הוא נראה... נטול יוזמה, כאילו כל מה שהוא רוצה, כל מה שמעניין אותו, הדבר היחידי שהוא חושב שמתאים לו בחיים זה פשוט להיות פה.
זהו, אז אתם יוצאים החוצה דרך הגג של היוני פורטל, כי למי אכפת כבר, ועולים עוד ועוד למעלה. אתם יכולים עכשיו לראות באמת את העיר ממבט ציפור. היא נראית כמו שראיתם בחלק מהתמונות, וכמו שאתם גם זוכרים, חוץ מזה שהפסלים זזו, חלקם, אתם רואים אחד ושתיים פשוט שפוך על הרצפה ללא תזוזה, אחרים גם לא זזים, אבל למקומות אחרים נראים באמצע תנועה. כמה בניינים וכמה שכונות נפלו, ועכשיו שאתם פה אתם מצאים לב שזה, שהעיר עצמה נמצאת כמה מאות מטרים מעל האדמה שהייתה בה קודם. ההר עדיין עולה באש. אתם רוצים פשוט להוריד את הבעיר? אם אתם מכוונים את החללית החוצה מהעיר ומסתכלים עליה מהצד, אז באמת משהו שנראה, הגוף שלה, חוץ מאיפה שהעיר מתחילה, המשטח, יש מתחת גוף של, שנראה בערך 200 מטר בגובה, והדבר הזה נמצא בערך 100 מטר מעל הרצפה, מוחזק על ידי משהו מה שנראה כמו עשרות אם לא מאות רגליים שונות שבוקעות מהגוף הזה בכל מיני צדדים, שנראה כאילו עשויות מאבן, כרגע לא זזות. ואתם יכולים גם לראות שגם החוות שמחוץ לווטרדיפ פונו, אבל כמה קילומטרים לכל כיוון כמעט, חוץ מלתוך הים, יש ערי אוהלים קטנות. ויש גם מינוס על חוות אחרות, אחרים. אז תזקה יגיד, מכיוון שאני לא יודע מה עלול לקרות כשאני אגיע לאן שארצה להגיע, אני איתכם עד שנסיים מה שצריך. וברוך יהיה להגיד, אני אמור לחזור לחובות שלי, אבל אני חושב שהם יבינו אם אני אקח עוד רגע. אבל כך שבציין, מה שראיתם שהתחיל לבלוע את המגדל כשברחתם משם, אתם לא רואים שום סימן לזה, לפחות לא פה מבחוץ. אז אם אתם טסים חזרה למגדל של טיר, לדעה של טיר, אז אתם רואים את הסצנה שראיתם דרך התמונה, הוא חצי ממנו עקום ונפל על החצי השני, יש בו חורים מאוד מאוד מעגליים, הוא חרוך בכמה מקומות, הפלזה שבורה בכמה מקומות, אין פה אף אחד, חלק מהעצים שהיו פה, רוב העצים שהיו פה עקורים ומרוסקים, ואתם לא בטוחים בכלל if it's safe to go in. אני רוצה שכולכם תגלגלו לי אתלטיקס. אתלטיקס. וואו. ברוך יהיה להישאר בחוץ. הוא לא מסוגל להיכנס שם. זה פשוט לא מתאים, אבל פסקה יכול להיות קטן יותר. אז בואו נעשה את זה בשבילו. ביחד זה יוצא 19, 37, 60, שזה סביר. אז לוקח, אתם יורדים בפלאזה, יוצאים מהחללית, מתחילים לחפור פנימה דרך ההריסות, לוקח לכם קצת זמן למצוא מקום שאפשר באמת להגיע איתו למטה לאחסון, וכשאתם מגיעים לשם, אז אין פה אף אחד, אין שומרים, אין כהנים, והדלתות לבונקר שלהם פתוחות, אבל לא נראה כאילו הם נפרצו. כן, יש פה קצת חריכות של הקירות, אבל בפנים דווקא נראה הכל יחסית בסדר, מה שנשאר. איזה עמוד אחד הוטל לפה וחלק מהרצפה מכוסה בזכוכית, אבל אתה יודע מה? לא, לא נשאר פה שום דבר. אתם הולכים למקום שבו ראיתם שמחסנים את הפיילקטרי, היא לא שם. ונראה לי שזה, ואחרי 4 שעות, זה זמן לסיים. אני חושב שבפעם הבאה נתכנס לאפילוגס. אז אני סוגר את השידור כרגע, ונתראה בפעם הבאה. אני לא בטוח אם זה יהיה השבוע, כי אני מתחיל עבודה חדשה, אז אני לא יודע כמה בלחץ אני אהיה, אבל נראה. אוקיי, אז נסיים להיום, נסיים לעכשיו, ולהתראות. זהו, זה היה הקרב האחרון. צפו לעוד כמה סגירות עניינים בהמשך, כשאני אסיים לערוך את הסרטונים האלה. זה לא צריך לקחת הרבה זמן.